אני נשמע את המדעת אם היום נעשה פתיחת קופסה של קופסה שלא עשיתי הרבה זמן. תודה שחזרתם את המדעצ'ים מסומסמים שלי על פתיחת קופסאות של קוואי בוקס, היא חזרה עליי. ולפני שאני מתחילה את הסרטון, תעשו לייק אחד גדול לסרטון אם אתם אוהבים פתיחות קופסא. אז בואו נתחיל. בואו נפתח! כרטיס! אז יש להם המון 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 אתרים, לא המון, יש להם חטיפים, יש להם קופסת קוואי בוקס וגם לוקי בג, נכון? לוקי בג. אני אשים את כל הקישורים בטבעת עם מידע, גם קוד הנחה וגם הגרלה לקופסה המדהימה הזאת, מי שבאמת עוקב אחריי יודע כמה הגרלות אני עושה? המון! רק בשביל לפנק אתכם בדברים נדירים שיש ביפן. פה מראים לי איזה דברים יש, את כל מה שיש בקופסה, מסבירים פה יפה. וזה של חודש אוגוסט 2017. אני לא מסתכלת על הקופסה, אני מסתכלת עליכם, על העיניים שלכם. בואו נראה מה ראשון. מה זה? זה שוקולד פודינג. אז מאוד חשוב, אם אתם מקבלים חטיפים או שוקולדים, ישר תכניסו את זה למקרר, כי זה נמס. זה שייך לחברת פורוטה. שוקולדים קטנים בטעם פודינג. ביפן מאוד אוהבים פודינג. ועם דמות של סנריו, אני ברח לי השם שלו. יואו, זה כזה קוואי, תראו את השוקולדים החמודים האלה. זה לא שוקולד, טעיתי. זה פודינג גומי, זה סוכריות גומי בצורת פודינג. מי שאוהב פודינג, יאהב את הסוכריות גומי האלה של פודינג. הם אחלה. אוקיי, הבא, אני ממששת לי פה משהו סקווישי. סקווישי! קיבלתי סקווישי. מקבלים כל מיני דברים קוואיים, חמודים ותיקים, כולל סקווישים, ציוד לבית ספר, תראו את זה. בוא נראה מה זה. קיבלתי קוואי טופו סקווישי, זה טופו! ביפן נורא אוהבים טופו, זה נורא טעים, נורא בריא, במיוחד איך שהם מבשלים את זה. אתם מוכנים לסקוויש? אתם מוכנים? סקוויש. נעשה לו פה. סקוויש. איזה כיף. תראו אותו נפתח. אתה סקוויש. נעשה לו לפרצוף. מוכנים? בוא נעשה לו סקוויש. איזה סקוויש. כזה קוואי. הבא. קיבלתי פלאשי קטן וחמוד של מחזיק מפתחות. בוא נראה מה זה. אז זה הדמות, זה ארנף קטן וחמוד. ביפן יש המון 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 דמויות חמודות, לא רק סנריו, יש כל כך הרבה סוגים של פלאשי וכל מיני קרקטרס, הם כאלה מתוקים וחמודים שאתם פשוט תשתגעו פה. אבל קיבלתי אותו, הוא כזה חמוד. אני אשים אותו פה, הנה פה. תראו אותי, זה חמוד, הוא כזה חמוד. הבא, בוא נראה מה הבא. קיבלתי סלינקי, אני לא יודעת איך קוראים לזה בעברית, אין לי מושג, סלינקי באנגלית. כשהייתי קטנה, כמה רציתי סלינקי. נראה לי שאני אשחק עם זה עם אצי ומייטי, הם ימותו על זה. תעקבו אחרי באינסטגרם ואני אראה לכם סרטונים איך אצי ומייטי אוהבות את הסלינקי הזה. הבא! אוקיי, קיבלתי שני עטים, יש לי אוסף של עטים, חבל לכם על הזמן. מי שעוקב אחריי וראה את כל הסרטונים, ומי שלא ראה שילך לראות, יודע כמה קיבלתי עטים בכל מיני חברות. אז יש לי פה עט שקוראים לזה מילקי בעיצוב של פרה כזה. והוא עט חמוד רגיל, לא משהו מאחד. יש לי פה פנקס עם כל הדברים שאני צריכה לעשות ולצלם. אחלה עט. זה חותמת של לוגו של אפל. בוא ננסה אותה. אוקיי. זה יוצא חמוד. מי שגדל בשנות ה-90 יודע שיצאו טושים כאלה שהם חותמות. איך אהבתי אותם בתור ילדה, היה סמיילי ופרחים ולבבות וכל מיני סגנונות, אני כל כך אהבתי אותם. הבא! קיבלתי את קיטי-צ'אן! קיבלתי קלמר של הלו קיטי, קיטי-צ'אן. ביפן אפשר לקרוא לה גם קיטי-צ'אן. עכשיו יש לי מקום לשים את כל העטים שלי שקיבלתי. וזה קלמר מיוחד, אני אראה לכם למה, שאפשר לחבר אותו לצד לתיקייה שלכם או לקלמר שלכם והוא לא יזוז. וזה ממש נחמד, גם לקלסר אפשר לחבר אותו, היה פה ציור איפה אפשר לחבר את זה, ועטים ומחקים עצים. זה חמוד, והיא כזאת
נעימה. ורק שתדעו, אם אהבתם פריט אחד אפילו, ואתם ממש מתלהבים ממנו ורוצים להשיג, לקוואי בוקס יש אתר בשם בליפו, בטח נמצאו אותו באתר בכל מקרה, גם יש קישורים למטה, ואפשר לקנות את כל הדברים האלה בנפרד, יש קוד הנחה, אירצ'ן. הבא, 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 בקבוק, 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 בקבוק. נהדר לקיץ, זה כזה חמוד. אז קיבלתי בקבוקון, ויש כזה פקק שצריך לשים את זה. לא נראה לי שחייב, אני נראה לי פשוט אשתמש בזה ככה. ולפעמים לעבודה אני שמה קורנפלקס בפנים, וקונה חלב קטן כזה, ופשוט את הקורנפלקס שמה בצלחת, או פשוט אוכלת את זה ככה. חמוד ושימושי. או, יש לי עוד שני פרטים, בוא נראה לכם. קיבלתי ליפם בצבע ורוד, sweet kiss, ככה כתוב פה. או בצבע סגלגל כזה ורוד. אחלה! יש לי ליבם חדש. יש לי אוסף ענק של שפתוני לחות. אז כשאני מקבלת עוד אחד, זה פשוט נפלא לאוסף שלי. עוד אחד לאוסף. וספרו לי בתגובות, איזה שפתון אתם הכי אוהבים. אולי אני אקנה אותו. המוצר האחרון החביב הוא מדבקות ליומן. הם מדבקות קטנטנים כאלה. ואתם רואים מאחורה, אין כאילו אפשר לדביק אותם ביומנים, וכל מיני דברים כאלה. חצים יש פה, אחד שוכב, עומד, ישן, וזה כזה חמוד. ואני אשתמש בזה בתור מדבקות למסך שלי. או מדבקות לקיר, והן כאלה חמודות עם דמות, אני לא זוכרת איך קוראים לדמות, שנייה, אולי כתוב לפה. זה גם דמות ממש פופולרית. קוראים לזה סומיקו גורשי. אם אתם מכירים את הדמויות האלה, תגיבו לי אם אתם אוהבים אותם, אני רואה אותם בכל מקום ביפן, והן כאלה קוואיות, הן מתוקות, הן כאילו חיות חמודות כאלה, יש דובי ויש חטלטול ויש כל מיני יצורים מתוקים כאלה, אפילו אוכל, אני רואה אותם הנה פה, בתוך מרק כזה, והן כאלה קוואיים. זהו, הקופסה התרקונה, ריקה בתשובה כזאת, אין שום דבר בפנים. אני מקבלת עוד גלויות כאלה, לחברה הזאת יש גם Japan Candy Box, יש להם גם קופסת חטיפים מנוי, ויש להם אתר בשם בליפו, כמו שסיפרתי לפני זה, בליפו.com, שתוכלו להשיג מכל המוצרים האלה, ויש מבחר ענק של מוצרים, גם ציוד לבית ספר, גם ציוד לבית, כל מיני דברים קוואיים, אז כדאי לכם לבדוק, יש גם קוד. אם קיבלתם קופסה או פריט, תעשו השטג קוואי בוקס, יש לכם פה הנחה, וגם תעקבו אחריהם בכל הרשתות החברתיות, הם כל הזמן עושים הגרלות, כל החברות האלה שאני מציגה בדרך כלל עושים הגרלות ברשתות החברתיות שלהם, יהיה לכם הזדמנות להיכנס גם להגרלות שלהם. זה אוטומדאצ'ים, זה כל הסרטון, עד שכל לבדוק את תיבת המידע, כדאי לכם, כי אולי יש שם איזה הפתעות נחמדות, וגם בתגובות, ותגיבו לי המון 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 המון. כל מיני תגובות ושאלות, מה שבא לכם. וזה אוטומדאצ'ים, תודה שצפיתם, מקווה שנתן. תנו לי לייק אחד גדול, לייק! ונתראה בסרטון הבא, מתנה, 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 סקווישי, סקווישי, קיבלתי סקווישי, טוב, סקוויש, סקוויש.